שלום, אנחנו סינרגיה ואנחנו מזמינים אתכם לבוא לעשות איתנו את השבת. תכף מתחילים. האמת שבשבתות האחרונים אנחנו בכלל מקליטים, כן, אנחנו באלבום השלישי שלנו, אז כל מה שאנחנו עושים עכשיו, שישי, שבת, ראשון, שני, עד חמישי, הכל מסביב לשעון, רק עובדים על המוזיקה של האלבום השלישי. אם כבר מדברים על הקלטות ואלבומים ועבודה על אלבום, אז הסינגל הראשון שלנו בעצם, האלבום השני, האלבום הקודם, שקוראים לו מרגיש אחר, הוא בעצם הדבר הראשון שהוצאנו, ועשינו קליפ, ויש לנו סיפורים די הזויים. הלכנו לחנות הלבשה של אופנועים, וזה מה שהיה. היינו שם איזה 12 שעות רצוף באמצע הקיץ, בתוך מכנסי אור. האמת שאנחנו מאוד גאים בקליפ הזה, זה הקליפ, כאילו מבחינתי זה הקליפ, זה אולי ישמע קצת מתיימר, אבל זה הקליפ הכי אמריקאי שיש בערוץ 24, והוא מאוד מתאים לז'אנר שלנו, הוא קליפ מטורף, הוא כזה מאוד סטייל טרמינטור, אורבני, מלא הייטק, מלא עניינים, מאוד אוהב אותו, זה הקליפ שאני הכי אוהב מבחינתי מהמקבץ קליפים שלנו. שלום, אני מושי קפיה, אני מזמין אתכם לעשות איתי את השבת, תשבו בנוח, תגבירו קצת ווליום, אוטוטו ממריאים. השיר הבא שבחרתי פעם בחיים, שיתוף פעולה שני שלי עם שלומי סרנגה. מה שאני יכול לספר על הקליפ שזרקו אותנו באיזושהי חורשה בדרך לירושלים איפשהו, אני כביכול יוצא עם מישהי שמסתבר שגם שלומי יוצא איתה, ובסופו של דבר, בסוף אנחנו נפגשים, אני ושלומי והבחורה ביחד, באיזושהי בקתה. ביחד. תהנו מהקליפ. השיר הבא שבחרתי נקרא "תעני לטלפון". אני חושב שאני הזמר שהכי מזוהה במדינת ישראל, בכל מה שקורה עם הסלולר, אני אפילו סובל מקרינה וכאלה, אבל שיר שעושה שמח. בקליפ עצמו הושיבו אותי על קורסה, עם במה שמסתובבת, ומה שזכור לי מכל הצילומים האלה, מלבד הרקדניות וכאלה, זה רק פשוט הסתובב ועשה לי סחרחורת בטירוף. זה היה סוג של סבל לצלם את הקליפ הזה, אבל השתלם בסופו של דבר. בואו נצפה.